הגעתי לאוהב דרך הרבה המלצות. אני מתעסקת בניהול ושיווק בחברה של מערכות עברור ופינוי ישן. חיפשתי דרך להתקדם ולהבין מה הצד השני מדבר איתי כשאני בונה את האתר. למדתי המון המון מאוהב ואני ממליצה לכם בחום. לא תמצאו מקום ובית חם יותר טוב מגרילה. באתי מעולם הדרופשיפינג ורציתי להבין קצת יותר בעולם הפיתוח. ראיתי אוהב ציון, הבנתי שיש מה ללמוד ממנו. הגעתי לקורס, הייתי קצת סקפטי, אבל אחרי 12 שיעורים הייתי מספיק מקצועי והשגתי משרה בתל אביב בחברת הייטק כבונה אתרים. אני ממליץ, מאוד ממליץ על גרילה. קיבלתי פה המון, ממליץ לכם להגיע. זה עוזר ממש שיש מישהו שתומך בך ומלווה אותך בכל התהליך. כל שאלה שיש, אם אתה לא מבין, אם אתה עדיין החומר שלא ידעת, הוא פה בשבילך. ממש עוזר להבין את הכל, ואני מרגישה שאני מוכנה עכשיו. מת המרצים היא רמה מאוד גבוהה. קורס קידם אותי מאוד. הגעתי לפה והתמקצעתי בכל היכולות, עולם אחר לגמרי. הבאתי הרבה ידע וערך ללקוחות שלי. גרילה, בית ספר הדיגיטל ואוהב ציון, שבוע המרצה. והמרצים האחרים כמובן, סיוון וכל השאר, תרמו לי הרבה. יש לי הרבה כלים להצליח, להגיע איתם ללקוחות. מאוד ממליץ, מאוד טוב, מאוד חם, מאוד אוהב, ושבהצלחה. אני בא מתחום השיווק ופרסום דיגיטלי. עזר לי מאוד, נתן לי הרבה כלים, הרבה ידע, ובנוסף גם ביטחון. הוא מאוד סובלני, הקורס מאוד מאוד תורם, ממליץ בחום. למדתי את הקורס של שיווק דיגיטלי ומנהל ניו מדיה. ואני אמשיך לעוד קורס של בניית אתרים מתקדמים בוורדפרס. ממליץ בחום רותח על המקום הזה שנקרא גרילה, על אוהב, אושרת וכל הבית הזה. כי יש פה דברים שאין בשום בית ספר בעולם, ואני כותב דוקטורט בפילוסופיה, אין מעטפת כזאת.